את הנימוקי יוסף שנפל ספק במורה שנתן שיעורי בית ואמר שיש לך עד יום שישי בבוקר ונתן את זה שבוע לפני, הבן אדם תכנן את זמנו, שבת הוא עסוק, ראשון היה לו מה לעשות, שני הוא היה צריך ללמוד עם מישהו, שלישי מצווה ענקית, והוא פינה את יום חמישי בלילה, וביום חמישי בלילה הייתה רעידת אדמה, משהו הזוי, משהו אונס שלא קורה, והוא נאנס. והמורה אומר שאתה פושע, למה דחית ליום האחרון? והוא אומר, לא נתת שיעורי בית עד יום חמישי, נתת שיעורי בית עד יום שישי, נתת לי עוד יום, אז למה אני נקרא פושע? והמורה אומר, היית צריך לעשות את זה בהתחלה, אחרי זה יש לך עוד זמן. אמרתם בפירוש עד יום שישי, ואני עשיתי את זה המון זמן, המון פעמים, הרבה שבועות. יש לי שיעורי בית ביום שישי, ואני אמור להגיש ביום שישי, אני עושה את זה ביום חמישי, לא קורה כלום, עכשיו אונס רחמנא פטרי. אז באמת זה שתי דעות בנימוקי יוסף לגבי הלכות תפילה. אדם שדוחה את התפילה, והוא דוחה את תפילת ערבית, ועכשיו יש סדר, אחרי זה יש קצת רוצים לרוץ, והוא דוחה, ובסוף חצי שעה האחרונה אנוס. אז נימוקי יוסף אומר שיש סברה להגיד שהוא פושע, מכיוון למה הוא דוחה? הרי יש הרבה הלכות, לא ישב לפני הספר, ובתפילה ההלכה אומרת שצריך להיזהר, אז יכול להיות שהוא פושע. אבל נימוקי יוסף מביא דעה פשוטה בהתחלה, הוא אומר שהוא מצא הרמה, והרמה זה היסוד. הרמה אומר לעניין נזיקין שהוא נקרא אנוס, למרות שהוא דחה דברים, למרות שהוא השאיר את זה לשנייה האחרונה. שם מה מדובר? מדובר שבן אדם השאיר ילד לא עלינו באוטו לשנייה, הכל נעול וזה חם בחוץ, אבל זה רק לשנייה, ויצא החוצה ונכנס למשהו ופשוט הסיחו את דעתו, לא עלינו, והוא חזר וראה אסון. האם הוא פושע? אומר הנימוקי יוסף שלא. נכון שברדיו כותבים שאיך אפשר לא לשכוח, אומרים למשל אתה משתמש בנעל ימין דוושה, קח נעל שמאל, שים ליד התינוק, אז לא תשכח. אבל אם לא עשית את הרעיון שלהם על מנת לא לשכוח וחלילה שכחת, אומר הנימוקי יוסף אתה לא פושע, אתה מאוד לא אחראי. נורא ואיום, במיוחד היום חלילה אם משהו כזה יקרה, זה שיא הפשיעה, כי הוזהרנו כולנו כל כך הרבה פעמים, אבל זה לא רוצח, מכיוון שהוא אומר זה רמה מפורש, פוסס על הגמרא, שאם אדם הייתה, וזה מה שהנימוקי יוסף פה דף שלם, נימוקי יוסף שהוא קובע את זה כדבר פשוט בש"ס, שהייתה אבן, וזה איפה שכבקבתי בהתחלה, הייתה אבן מונחת לה בחיקו, יש לו נשק טעון בכיס, אבן מונח לו בחיקו, וזה בסדר גמור, אני אחראי על נשק טעון, אבל אני שומר, אני בר דעת, ואחרי זה לא עלינו שכח והפעיל את הנשק, אז כתוב שהוא פטור, כי הוא לא עשה כלום, הוא לא פושע. המקרה בגמרא זה שהוא היה לו אבן בכיס, וכשהוא קם האבן נופלת על מישהו, ופוצע ומזיק, אז הוא פטור מדלת דברים. למה הוא פטור? מכיוון שכשהוא קם הוא שכח, וכאן נימוקי יוסף אומר ששכחה לא עלינו, זה לא פשיעה. נכון, בתלמוד תורה כתוב ישמר לך פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, וכשם התנאים אמרו שכל השוכח דבר הרי הוא התחייב בנפשו, אבל על פי דין ברור ששכחה לא נקראת פשיעה והוא לא נקרא מזיק, ואם משום דשכח הוא אנוס, מה שהוא היה יכול להיזהר, באותו זמן הוא נזהר, אחרי זה קורה אסון, אז הוא שוכח.
ומכאן אומר הרמה, ולפי הרמה, מכאן אמרנו כסף, מזה, מהרמה הזה, על השארת ילד באוטו, או על אבן בכיס, ואחרי זה שכחת, והאדם שכח ועמד, מהרמה הזה, אומר הנימוקי, שאפשר ללמוד הרבה דינים. אומר קודם כל, נראה לי ברור, יש לכם את זה הנימוקי יוסף פה באמצע, נראה לי ברור, שמי שיש לו, מי שלא יתפלל בעוד שיש לו זמן להתפלל, כי מגיע ערב, ויש סדר ערב, אחרי זה יש ארוחת ערב, אחרי זה צריך לשחק, ועוד סדר, שיעור, ובסוף פשוט שוכח, אז נראה לי ברור שהוא לא נקרא פושע. הרי הוא לא מאיזה, הוא בכלל טעה ולא התפלל, שיתפלל שחרית פעמיים. ואותו דבר, שאדם שנדר, וכן, מי שנתחייב לחברו בשבועה, שייתן לו מאות יום פלוני, אדם נשבע שייתן כסף, שבועה, שביום שני הוא נותן כסף, ככה היה השבועה שלו. יום שני בבוקר, לימוד, שיעור, צהריים, הוא מאוד עסוק, בדברים חשובים מאוד. שיחה, שני בצהריים. אחרי זה בדיוק הוא שכח, בשנייה האחרונה. אז בזה פסק הלכה היא, אם ביום שני תפסו אותו מיד בתחילת התפילה, וכל היום אנסו אותו, פשוט קשרו אותו ואמר, מחבלים הגיעו לו עלינו, אמרו אתה לא זז מפה, אז זה פשוט זה נדרי אונסין, אונס רחמן אחי ולא אמרינן, התורה לא תחייב אותו, זה לא נקרא שהוא עבר על השבועה, התורה, הוא גם לא קיים את השבועה, אבל הוא אנוס, זה נדרי אונסין, וזה התורה לא תחייב אותו, לנערה לא תעשה דבר, אם הוא כל היום אנוס, אבל לא מדובר שהוא כל היום אנוס, מדובר שרוב היום אנוס, שרוב היום הוא יכל, והוא החליט שלא, ובסוף ממש בחצי שעה האחרונה הוא היה אנוס. אומר הנימוק זה נקרא אנוס, כי אני לא מחויב לתת את זה ביום שני בבוקר, אני לא מחויב להכין את השיעורים ביום רביעי, אני יכול להשאיר את זה עד יום חמישי, אני יכול להשאיר את זה לשנייה האחרונה, אני לא מחויב להתפלל ערבית בתחילת סדר ערב, אני יכול להתפלל מאוחר, ולעניין תפילה זה אונס, לעניין נדרים זה אונס, מסברה זורק התלמיד, אני אנוס, מי חשב על רעידת אדמה, ואני לא מחויב להביא לכם את השיעורי בית עד יום שישי, היית אומר יום חמישי, אמרתם יום שישי, מותר לי לדחות את זה עד מתי שאני רוצה, ואם אני אנוס, אז זה לא, זה עניין נזיקין, לא עלינו, אדם משאיר ילד באוטו, זה לא שם את הנעל, נורא והיום, אבל הוא לא אחראי, אבל הוא לא הרג ילד, חלילה, הוא לא הזיק, זה לא נקרא שהאבן הזאת הוא זרק, הוא שכח, זה אונס, מה שהוא היה יכול לפני זה לדאוג, אז זה מידת החסידות, זה מסילת ישרים, אבל בכל נזיקי, לא חייב. ואומרים כולם, שהקצות מביא ראיה מהסוגיה, נתיבות לא אוהב מה לא צריך להביא ראיה, זה פשוט פשע, זאת אומרת, כל העמוד בגמרא אצלנו, לא רק איפה שהקצות הביא. בואו נראה את הראיה בסוף הסוגיה, דף ב' עמוד ב'. אהוד אמר לו, אדם אמר לאשתו, אילו עתינה מכאן ועד 30 יומי, אם אני לא אגיע עד 30 יום, זה יהיה גט. עתה בסוף 30 יומי, הוא רצה להגיע. מתי? הגמרא לא יכולה להיות יותר ברור, שהוא רוצה להגיע בסוף, כלומר 29 יום, לא רצה להגיע. ביום האחרון הוא נזכר, ואז פסקי מעברה, אין לנו מקור יותר ברור, ואמר, הוא זועק, חזו דעתי, אני אנוס, אני רוצה להגיע, זה צריך לחשב שהגעתי, יש אונס בגיטי, יש אונס בכל התורה הגאולה, אבל הנערה לא תעשה דבר, לא יעלה לדעת שהגט הזה תחול בעל כורחו, הרי לנערה לא תעשה דבר, אונס לא יכול להכיל דינים, הוא אמר שזה יהיה גט אם הוא יבוא, הוא רוצה לבוא, אז הוא אנוס, אז תעשה גט בעל כורחו, הוא אנוס בעיקר המעשה, לא יעלה לדעת שאונס יכיל דינים. אמר שמואל, שהגמרא מסבירה שהוא היה צריך להתנות, אבל כעיקרון הגמרא מקבלת את זה כי זה אונס מצוי, אבל אם זה היה אונס לא מצוי, רעידת אדמה, אז זה מפורש פה בגמרא,
שזה אונס, למרות שהוא השאיר את זה לשנייה האחרונה. הדברים פשוטים, סברה פשוטה, זועק התלמיד, אני אנוס, זה יום האחרון, זה הזמן שלי, מותר לי לעשות את זה גם ביום האחרון, ואני אנוס, מותר להתפלל ביום האחרון, מותר לי לא לטפל באבן עד השנייה האחרונה, ואז אם אני אנוס, מותר לי גם בנדורים לחכות לשנייה האחרונה לתת, ואם אז יש רעידת אדמה, אז אני פטור, זה נקרא נדרי אונסין, דין פשוט פשס, אונס, זה אונס לא יכול להכיל דינים, אונס לא יכול לחייב אותך בנדר, אונס לא יכול לחייב אותך להגיד שפשעת בתפילה, אונס לא יכול להפוך אותך למזיק, זה אונס, ומה לי אם אתה אנוס כל היום, וכי יעלה על הדעת שאני אמור שכל היום לא יהיה שנייה אחת של אונס. שואלים האחרונים, למשל אם היה הפוך, שהאדם היה ידוע שיש, לא צריכה, זה היה הפוכה מה שעכשיו אמרתי, זה נקרא אונס לכל התורה כולה, דין פשוט פשס, אונס ביום האחרון, הביא אונס. שכנעתי אתכם. בא אגודה ואומר לא, הוא מביא ראיה מגמרא אחרת, הגמרא שמצולמת לפניכם, שהגמרא אומרת שבגיטין ע"ד עמוד ב' שיש דין בתורה ואיש ימכור ביתו בית מושב עיר חומה, אז יש לו שנה לגאול את הבית, ואם הוא לא גואל את הבית אז הבית נחלט, הבית נהיה שייך ללוקח, במוכר נתנו לו שנה לגאול את ביתו, אם הוא לא מגיע תוך שנה אז הבית נחשב שעובר אוטומטית לקונה החדש, וזה נשאר אצלו לצמיתות. אומרת הגמרא במסכת גיטין ע"ד, בראשונה היה נטמן יום 12 חודש. הלוקח, הוא מאוד רוצה שהבית יישאר אצלו, והאדם לא הגיע כל השנה, והוא מתחיל להיות אופטימי, זה נראה שלא הולכים לפקוד את הבית, זה נראה שזה הולך להיות שלו. ביום האחרון הוא מפחד שאז אולי פתאום הוא ייזכר, אז הוא מטמין את עצמו, הוא מתחבא, ואז המוכר שרוצה לקנות, שעכשיו רוצה לגאול את הקרקע שלו, הוא לא מצליח לתת את הכסף כי הוא לא מוצא אותו. בא הלל ותיקן שלמרות שנתינה בעל כוחו זה בדרך כלל לא טוב, אבל אפשר לתת את זה למקדש בעל כוחו, לא בעל כוחו, לא לתת בעל כוחו, אבל לתת למקדש, המקדש יקבל, ירשמו שגאלת את הבית, ואז יחשב שגאלת את הבית. אבל זו תקנה מיוחדת של הלל, אבל אם הלל לא היה מתקן את זה, אז למרות שהיית אנוס, כי בשנייה האחרונה רצית להביא את הכסף, אונס ביום האחרון זה לא אונס, היה לך שנה שלמה לפדות את הבית, ולא פדית את הבית, בסוף לא עשית שיעורי בית, זה בעיה שלך, אל תספר שאתה אנוס. היית עושה את זה לפני, היית בא יומיים לפני, היית משאיר לעצמך, כולם מבינים שיש לפעמים דברים לא צפויים, כל אחד שעושה תקציב יודע לקחת בחשבון מצבים שלא צפויים, ואונסים למיניהם. אם זה חשוב לך על איזשהו משפט, משהו על תחבורה, ואם הייתי מפסיד את המשפט, זה יכול להיות לא עליי כלא מאוד חמור, כי פעם ראשונה לא ידעתי שהמשפט, אספר לכם בהזדמנות, היה משפט, ואני ידעתי אין מצב שאני שוכח, אם אני שוכח זה יכול להיות חמור מאוד, שמתי את זה על המקרר ותזכורת, שזה הילדים הזכירו, צריכתי אס-אמס לילד שיתפן אליי שיש לי משפט באותו יום צריך להגיע, כי אני מבין את המשמעות, אם זה חשוב לך להתפלל, אתה לא משאיר לשנייה האחרונה, אם חשוב לך לא להזיק, אתה לא משאיר נשק טעון, אתה נזהר, ואם אתה משאיר דברים לשנייה האחרונה, אז כולם מבינים שיש בזה בעיה. אתה רוצה את הבית? אז למה אתה משאיר את זה ליום האחרון, שיום 12, ואז אתה אומר שהוא נחבא, ברור שאז הוא מחביא את עצמו, הוא כבר בונה על זה, שנה שלמה שלא באת, הוא מתחיל הציפיות עולות, אז הוא ברור שהוא יעשה את זה מאוד קשה ביום האחרון. היית צריך לצפות לא שאתה פושע,
אבל אונס ביום האחרון זה לא אונס. אומר האגודה בתעוזה גדולה, נגד כל הש"ס, נגד כל מה שלמדנו בנזיקין, נגד מה שהמשמעות של הראשונים בתפילה, נגד הפשט בגמרא אצלנו, נגד איזושהי סברה שאונס לא יכול להכיל דינים. הוא אומר הנה, מצאנו שאונס זה שלמרות שהוא רוצה לפתות את הבית, הוא מגיע, אילולי תקנת אילם, הוא לא יכול לפתות את הבית, הבית לא יהיה פדוי. אז דין חל, כן, דין חל באונס, כי זה לא אונס, כי זה אונס ביום האחרון. נכון, אי אפשר להכיל דינים באונסים, והנהרה לא תעשה דבר, אונס, והתורה גילתה שאין דינים חדשים שחלים באונס, אבל זה לא נקרא אונס, כי היה לך שנה שלמה לפתות. נזכרת ביום בחודש ה-12, ביום האחרון של חודש ה-12, וזה אתה לא יכול לבוא ולטעון טענת אונס. מה יעשה בצות? הוא אומר שהאגודה לא צודק, יש לנו דברים, משנה סדורה, כל הש"ס, לומדים כתובות ב' עמוד ב', זה פשיטה, שאונס ביום האחרון זה אונס, לומדים את הלכות תפילה, זה פשוט, לומדים הלכות נדרים, זה לומדים סברה פשוטה, לומדים נזיקין, הראשונים כתבו, זה ראיה שאי אפשר להתווכח, ונזיקין זה נקרא שהוא אנוס, למרות שהיה צריך להיזהר, וזה נזיקין, ופטור מדי דברים. הראיה שיש לך מבתי הרי חומה, שם אונס לא מכיל דינים, הוא מכר את ביתו, מכירה גמורה, הבית מכור. יש לו אפשרות לפדות תוך שנה. שם אם הוא אנוס ולא מצליח לפדות, זה לא שהאונס מכיל איזשהו דין, זה פשוט רחמנות עליו, הוא לא הצליח לפדות, לא משנה למה, מאיזה סיבה הוא לא הצליח לפדות. האונס לא יכול להפוך את זה כאילו שהוא פדה, ושם התורה אמרה שמכרת, יש לך זכות לפדות. האונס לא מכיל דין, הדין זה אתה, מכרת את ביתך, יש לך זכות לפדות, לא מימשת את הזכות, אז התורה אומרת, מרחמת, וזה לא נקרא שאתה אשם שלא מימשת את הזכות, אבל אין לך את הזכות הזאת. הקניין הוא כבר נחלט, הקניין כבר נעשה, זה לא שהאונס מכיל איזשהו קניין, זה לא שהאונס יוצר פה איזשהו דין. כך מיישב הקצות את הראיה, מוריד את האגודה ונשאר בהבנה פשוטה שאונס ביום האחרון זה אונס, אונס אף פעם לא יכול להכיל דינים, גם אם זה יש חוסר אחריות שנשארת לשנייה האחרונה, זה מסילת ישרים. כלפי הלכות הדינים של אונס, זה לא נקרא אונס על פי דין. ואם נשבעת שתיתן כסף יום שני, אז תדע שאתה, אם משאיר את השנייה האחרונה, אתה מאמר, ואם אתה מתפלל בשנייה ומעכב את זה ודוחה, תדע שיש פה אימור חמור שתהיה פושע להלכות תפילה. ותדע שבנזיקין, אם השארת ילד באוטו אפילו לרגע, לא עלינו, אז אתה מאמר פה ברצח, בגרמה. כי זה, אחרי זה אתה אנוס, שכחה זה אונס. אבל למה נכנסת למצב של אונס? עכשיו מה שאמרתי עכשיו זה ודאי לא נכון. האגודה, סליחה, לגבי ילד, לגבי הילד, אם אדם השאיר את הילד באוטו, אז הוא נקרא אנוס. זה עכשיו אנחנו בשיטה של הנימוקי, והאגודה לא צודק, זה השלב שאנחנו נמצאים עכשיו, חוץ מבתי הרי חומה, ששם זה לא עניין של יום האחרון, גם עם כל השנתיים, גם כל השנה או שנתיים, כל שנה אם זה בית הרי חומה, אם היית אנוס, מאז שמכרת את זה, לקחו אותך בשבי, ולא יכולת לבדוק, גם אז הבית חלוט, ואין לך אפשרות לטעון שהיית אנוס, כי האונס לא יכול לגרום שזה כאילו שפדית. הנתיבות מצדד בשיטת האגודה, והוא גם בעצם אומר שהאגודה חולק על נימוקי יוסף, והוא אומר שהראיה מבתי הרי חומה היא ראיה מצוינת,
כי שם זה דין תורה, שם אתה מדבר בצורה הכי אובייקטיבית, איך התורה מחשיבה מה זה אונס, זה לא עניין של אומדנות, זה לא עניין של לחשוב מה הוא רוצה, מה הוא חושב, שם התורה עשתה, זה לא מחירה חלוטה, הוא חולק על הקצות, הוא לא אומר שמכרת את הבית, עכשיו יש לך זכות לפדות, התורה התנתה, התורה עשתה שהמחירה פה תלויה ועומדת, אם תפדה אז היא לא מחירה, זה מאיזה הלוואה, פשוט הלווית לו את הדבר, ולכן היה צד להגיד שזה ריבית, רק זה התורה התירה את הריבית בחי גבנה, או שזה לא נקרא ריבית, אבל זה ממש הלוואה, הלווית את הבית והמחר הוא לא חל, עד שהוא לא יבוא במשך שנה שלמה ולא יפתה, ואם הוא פודה זה כאילו שהמחר לא היה, לא נברא, הכל היה הלוואה, ולכן הקושיה היא חזקה מאוד, שמשהו עכשיו לא בא זה באונס, נכון זה אונס בשנייה האחרונה, אבל הוא אנוס, איך האונס הזה יכול להכיל שהבית יהיה חלוט, אילולא התקנה של סימן שזה לא נקרא אונס, אונס ביום האחרון, אתה לא יכול להגיד שאתה אנוס, תכנן את זה, תבין את חומרת העניין, אתה נשבעת שהיום אתה עושה משהו, אם לא תעשה בעוון נדרים לא עלינו, מכירים מה שחז"ל אומרים חמור מאוד, תבין זה משפט, זה יכול להיות כלא, יכפילו את הקנס לסכומים אגדיים, אתה מבין, אין מצב שאתה שוכח, אונס ביום האחרון זה לא, זה נקרא פשיעה, זה לא אונס, אונס, והוא חולק על הנימוקה, הוא אומר שאם בתפילה, בפשטות, הנימוקה גם אמר סברה, שכאן חז"ל החמירו, והוא יקרא פושע, והוא חולק, והוא אומר מה שמצאתם בכל הש"ס, מה שהקצות מצא, דברים פשוטים, בהלכות תנאים, תנאי זה שונה, תנאי צריך לעמוד את דעתו, אדם אמר הרי זה גיתך, אם לא באתי 30 יום, מסתום הוא רוצה להשאיר לעצמו את כל האופציות, והוא קובע, והוא לא רוצה שזה יהיה גט, אלא אם כן 30 יום עוברים, והוא לא בא מרצונו, אבל אם הוא אנוס, הוא לא בחי גבנה, הוא לא רוצה, בתנאים, בעסקאות ממוניות, אז זה שם אונס ביום האחרון, כשאני קובע, אם אני הייתי קובע, מתי השיעורי בית, אז אני רוצה שהשיעורי בית יהיו עד יום שישי, סימן שאני רוצה להשאיר לעצמי את כל האופציות, מכיוון שהמורה קבע, והמורה רוצה עד יום שישי, שם צריך לדון באונס בכל התורה כולה, אם זה נקרא אונס או לא. אומר האגודה, שאם דחית דברים, זה לא אונס. זה לא אדם שאפשר להגיד שבאונס התורה לא רוצה להכיל דינים. זה לא אנוס, דחית דברים, היה לך את ההזדמנות. אם זה היה חשוב לך, היית נשמר מכל מצב שאין מצב שאני דוחה, אני לא אפסיד את המשפט הזה, אני לא אפסיד את הנדר הזה, ולכן אדם שדוחה לשנייה האחרונה הוא נקרא פושע. אצלנו בסוגיה זה עניין של אומדנות. אבל הקושיה הענקית נגד האגודה, שזה לא עניין של אומדנות, זה עניין של דינים, זה מה שנשאר הקושיה מבבא קמא. שם מפורש בגמרא בבבא קמא, שאם אדם לא עלינו משאיר ילד באוטו, אז הוא לא פושע, הוא מאוד לא אחראי, כמו שדיברנו, אבל הוא לא נקרא מזיק שחייב בדלת דברים, הוא לא נקרא חלילה רוצח. אז איך הנתיבות התמודד עם הראיה הזאת? היא לכאורה ראיה גמורה, אדם היה לו הזדמנות ודחה את זה, היה לו נשק טעון בכיס, והוא אמר עכשיו אני שומר, הכל בסדר. אבל אז הוא קם, ובשכחה, במעשה שהסך הדעת, אומרים שהוא פטור. למה הוא פטור? אם זה חשוב, אם אתה מבין את המשמעות שמה זה חלילה להשאיר ילד באוטו, אם אתה מבין שיש לך נשק טעון ביד, אז תטפל בזה עכשיו על מנת שלא תשכח. ויש דברים שכל אחד יודע שאין מצב שאני שוכח. ואם כך הכריע האגודה וכך הכריע הנתיבות, מה הם יעשו עם הגמרא ברבא קמא? עכשיו אנחנו נעשה הפסקה לשתי דקות, שכל אחד ינסה להגן על הנתיבות, להגן על האגודה. מה הוא יעשה עם הרעה? לכאורה זה נתון, בכל תפילה אפשר להתווכח להגיד שהוא פושע.
בהלכות תנאים אפשר להגיד שזה עליו אז הוא מחליט איך שהוא רוצה, בהלכות נדרים אתה יכול להגיד שהוא פושע מכיוון שזה דין, הוא לא אונס גמור, מכיוון שהוא לא היה צריך לדחות את זה. אדם שנדר שהוא ייתן כסף יום שני, אז אם זה חשוב לך תעשה את זה מוקדם, ולא תבין את המשמעות של האימור שלך, אז שם אפשר להבין שעל פי דין זה לא נקרא אונס ועל פי דין הוא נקרא פושע. אבל בנזיקין זה גמרא, זה נתון זה שיטת הרמה בכל אופן, ששם אם הוא קם ואם היה לו אבן מונחת בחיקו, כלומר ילד מונח באוטו והוא נזהר, מותר לי שאם ילד באוטו כשהכל סגור אתה שם, אבל אז הוא יוצא וגם מותר אם הוא חוזר בעוד שנייה, אבל ואז הוא חלילה שוכח, אז בזה נפסק באבן שמונחת בחיקו וזה נשק, זה טעון, ואז הוא קם ושכח שזה היה שם ונפלט כדור או שהאבן נפלה ופגעה, הוא פטור מדלת דברים. אז עכשיו בשתי דקות פשוט שיהיה פה בית מדרש חזק, תנסו לחלק מה יגיד האגודה, מה יגיד הנתיבות לגבי הראיה הזאת מנזיקין. בכל רק שנייה, אגודה, אוקיי. בבבא קמא היה צריך להיזהר, נכון? בכל זאת אומרים לו אוקיי, שם אונוס מכיוון שהוא רק שנייה. באונס של נדרים או באונס של יותר רחמה קצת אונס וקצת באונס, אז אני אחלק את זה. לכאורה החילוק הוא ברור כל כך היו שלא הבינו איך הנימוקי יוסף בכלל מוכיח משם. שם הוא לא מצווה, הוא לא עושה משהו רע, לא חלד, אין שום דינים שחלים עליו. לא לעשות את זה עכשיו, לא לעשות את זה יותר מאוחר, זה רק שאלה למה הוא לא שם נעל ליד התינוק? למה הוא לא עושה תצדיקים? מי חייב אותו? הוא עכשיו כעת עוסק בהיתר גמור ואין עליו שום דינים, אז זה לא נכנס לפרשת אונס שאפשר להגיד אונס ביום האחרון, זה לא התחילו שום דינים,
ברגע שהוא שכח, אז הוא אנוס גמור, זה לא אונס ביום האחרון, נכון, הוא יכל לעשות משהו להישמר, אבל אז הוא בכלל לא היה חייב, מה שאין כן, וזה דברים פשוטים שאומר הנתיבות, מה שאין כן, אם הוא נדר, שביום שני, נכון הוא לא חייב בשנייה הראשונה בדווקא, אבל בשנייה הראשונה זה גם חלק מהחיוב שלו, וזה גם חלק מהזמן של חלות הנדר, אז בדבר כזה, החיוב התחיל לרוץ, ואז הוא רוצה לפתור את עצמו מאונס, אז זה לא נקרא מספיק אונס לפתור, ואז אין לו פתור, אין לו משהו שיפקיע אותו מהחיוב שהיה מונח עליו. אז להפעיל פתור אונס, צריך שיהיה אונס גמור, זה לא נקרא אונס גמור, מכיוון שהיה לך זמן לפני, אז זה אונס, זה מה שהנתיבות קורא לזה אונס, קצת אונס, משהו באמצע, קצת אונס זה לא מספיק לפתור אותך מהנדר שהיה מוטל עליך, זה לא מספיק לפתור אותך מהתפילה שהיה מוטל עליך, זה לא מספיק לפתור אותך מהקיום של התנאי שבתי הרי חומה, שאתה רוצה להגיד אתה אנוס, זה לא מספיק אנוס, אבל בנזיקין עוד לא חל שום חיוב, לא היית צריך להתחיל שום דבר, אני לא מבקש שיפתרו אותי מאיזשהו חיוב שאז בתחילת הדרך כשהאבן הייתה מונחת לי בחיקי, אז זה בסדר, זה לא פשיעה להשאיר אבן מונחת בחיקי, מותר, זה לא פשיעה להשאיר ילד באוטו, הפשיעה היא אחרי זה, כשאתה שוכח אותו כשהוא חלילה מתייבש. אז אומר הנתיבות דבר פשוט, שאם זה מגיע לתנאים, הלכות תנאים, אז זה ברור שהוא רוצה שזה יחשב בצורה הכי לארג'ית, וזה הוא אומר שאונס ביום האחרון זה אונס. אם זה דין צרוף של תורה, שהאם האונס מחל דינים, אז אתה חייב להפעיל דין אונס לפתור, צריך להיות אונס גמור. אונס ביום האחרון זה לא אונס גמור. אם זה נזיקין, אז שם הוא שכח. זה שיכול לעשות דברים לפני, זה לפני זמן החיוב שלו בכלל. שם הוא ענק בהיתר גמור, ולא הוטל עליו חיוב. זה לכאורה החילוק שהנתיבות יצטרך להגיד. אבל מה שהנתיבות עשה, כן. כמה לא עיוור כל השלוש שנים, וברגע האחרון הוא באמת נהנס ולא עיוור, אומר שמשם רמזים גם לגבי דין של תפילה, שבמצב כזה אם הוא נהנס הוא יהיה פטור. ופה כן יש מצב, כמו תפילה, זה לא מצב של דין, זה מצב שהיה לה חובה כבר כל השלוש שנים. וזה הערה יפה שיש דברים, זה מה שרב חיים קצת אומר, שיש דברים שאני צריך 3 שנים שהוא מבטא, אני צריך את כל התקופה שהוא לא מוותר, ויש פה גם את שם התורה מקפידה, זה רב חיים אומר, אם אדם יעשה תנאי, שאני רוצה 3 שנים ששמשני, ואז בחצי שנה האחרונה היא לא מצליחה, הוא לא מצליח לקיים את התנאי, אז שם ברור שהכוונה של התנאי, או הכוונה שהדין חזקה, היה שבוא נראה 3 שנים שלמות, שהוא לא מוחה. לחתם סופר יש מלאך אחר לגמרי. כי מה שעכשיו קרה בנתיבות, שהנתיבות לוקח את הגמרא שלנו, ובעצם אומר שהגמרא שלנו אי אפשר ללמוד מזה כלום. כי פה זה תנאים, פה זה אומדינות. והוא בעצם הפך את הגמרא לא להיות משהו למדני בהלכות אונס, אלא משהו אומדני בהלכות מה אדם חושב. כשהוא מגרש אישה, מגורשת, על מנת שלא עבור 30 יום. מה הוא חשב אם הוא יאנס בשנייה האחרונה? זאת אומרת, הוא חשב בטח שהוא רוצה את המקסימום שליטה. הוא התכוון שאז היא לא תהיה מגורשת, הוא רק רוצה שתהיה מגורשת אם הוא יחליט לא לבוא במשך 30 יום. אם בשנייה האחרונה הוא נתקע, אז האומדנה היא שהוא משאיר לעצמו את כל הזכויות, הוא משאיר לעצמו את האופציות שהוא יכול לטעון שאני הייתי אנוס ולא בכלל גם רציתי לתת גט. כלומר, הנתיבות לוקח את כל הסוגיה שלנו ואומר זה לא דינים של אונס, אולי נראה לא תעשה דבר שאונס לא יכול להכיל
גט והוא אנוס בעיקר המעשה, לא, הוא אומר, חי גבנה הוא לא יתנה, הוא גימד את כל הסוגיה שלנו להלכות ומדינות, מה הכיוון שלו, האם הוא רוצה שזה כבר יהיה, או שהוא איזשהו ביטוי, או שהוא מעוניין שיהיה לו את האופציה 30 יום להחליט אם הוא בא או לא. וזה מה שהוכרע, שאם אפילו אנוס בסוף, זה נקרא אונס כי הוא התנה והוא רוצח. תם סופר אומר לו, בואו נחזיר את הסוגיה שלנו, כמו שרש"י אומר, כאן זה גדר שאונס בכל התורה כולה. ואז השאלה חוזרת, אם זה גדר שאונס בכל התורה כולה, אז יש לך ראיה גמורה נגד האגודה, שאונס ביום האחרון, לא יכול להיות יותר ברור, עד לסוף תלת יומין, זה כן נקרא אונס, ועל פי דין, לא ומדינות. אתה רואה שעל פי דין, אם אדם היה אנוס בסוף, זה מספיק, זה נקרא שהוא היה אנוס. אומר אדם סופר, יש לי חילוק אחר. והוא גם, בעצם, מעיז לחלוק על הנימוקי יוסף, כלומר הוא אומר שהאגודה זה שיטה אחרת, שאונס ביום האחרון, בדרך כלל, והוא אומר חילוק מאוד ברור ומאוד פשוט, הוא אומר שבמצוות יש גדר בתורה, במצוות, וזה חידוש עצום, הסתכלות אחרת על כל המצוות, שהזריזים מקדימים, זה בעצם יש גדר במצווה. מה הכוונה? כשהתורה אומרת, אפילו כשאתה נודר, כשהתורה אומרת תניח תפילין, היא מתכוונת תניח תפילין עכשיו, רק ניתן לך הערכה, לא הנחת עכשיו, היית אנוס או לא רצית, בסדר, תניח בעוד דקה, לא רצית עוד דקה, אבל בעצם התורה אומרת שהחיוב מוטל עליך מלכתחילה, וזה הזמן שלך לעשות את זה. וזריזים מקדימים זה לא איזשהו מסילת ישרים, זה האופי של החיוב של המצווה, שהחיוב מוטל עליך. רק אם דחית, אז יש תמיד הזדמנות שנייה, הזדמנות שלישית, אבל אם לא ניצלת הזדמנות שנייה, הזדמנות שלישית, אפילו אם היית אנוס, פספסת בעצם זה שלא עשית את זה להתחלה. כלומר, הוא אומר אדם סופר הפוך, הוא חושב אונס ביום אחרון, זה במצוות זה לא פטור אונס, לא יהיה פטור אונס מכיוון שהתורה בעצם אמרה שתעשה את זה מיד, רק התורה נתנה עוד הזדמנויות, אבל בתנאי, נכון, פה בתנאי גם צריך לדון לא בהלכות ומדינות, אלא במה שהוא אמר. אבל שם כשהוא אמר תנאי, הוא אמר איזה גיתכם לא באתי, אין לו איזשהו הידור לבוא מוקדם, אין איזשהו חוב עליו, זה דומה למה שדיברנו בנזיקין, זה לא שהוא מצווה לשמור, לשמור שהוא לא ישכח אז, הוא לא מצווה, הרי זה גיתכם באתי עד 30 יום, הרי זה גיתכם לא באתי, אז אם הוא רוצה שהגט לא יהיה גט, אז אין עניין שיבוא ביום העשירי, אין איזשהו הידור לבוא ביום ה-15, הזכות שלו, ולא רק הזכות, המציאות של התנאי הוא, לא בגלל המדינות, בגלל מה שהוא אמר, הרי זה גיתך אם באתי הוא אמר, יש לי זכות לבוא אם באתי ביום 30, בשנייה האחרונה, מצידי השארתי לעצמי גם את השנייה האחרונה, אם אני אנוס, אז זה לא, אז אני אנוס בתנאי על פי דין, לא בגלל המדינה, על פי דין אני אנוס בתנאי, כי אני אמרתי, הרי זה גיתך אם באתי, כל אחד מהימים, הכל שווה, יש לי זכות שווה לבוא בכל זמן. מה שאין כן במצוות, חידוש עצום, זה משנה לנו את כל ההסתכלות הזריזית. הוא אומר, בעצם התורה מחייבת לעשות את המצווה מיד. יש לך הזדמנות לעשות אחרי. ואם עשית אחרי, סוף טוב הכל טוב. ואין מה
נחלקו הרמב"ם והרייבד לעניין אדם שלא מאי, אדם 14, 15, 16, והוא דוחה את המילה, מפחד מניתוח, דוחה. הרייבד אומר כל יום כרת, וגם אם הוא בסוף יתעורר בגיל 20 וימול את עצמו, לא תיקן את הכרת, מעכשיו הלאה לא יהיה לו כרת, אבל את הכרת הוא אכל חמץ בפסח, זה נקרא שהוא עבר הכרת. הרמב"ם אומר לא, אתה חי בהימורים, חי בסיכון גבוה, אתה במתח רציני, אם חלילה יהיה תאונת דרכים לא עלינו, כרת, בנוסף לתאונת דרכים. אם כל החיים אם תמות בלי למון, אז פספסת. אבל אם תמות גם בגיל מבוגר, רטרואקטיבית, זה לא היה... ממש אותו דבר אומר אדם סופר בכל המצוות, שבעצם אתה חייב לעשות את המצווה עכשיו. אם לא, בסדר, תעשה אחרי ואז הכל סוף טוב, הכל טוב. אבל אם בסוף לא תגיע לסוף טוב, אז הרסת את כל הקיום של המצווה, ואתה לא יכול לטעון אונס ביום האחרון. ובבתי ערי חומה, אומר, מה אתה משאיר בית בארץ ישראל, ואתה מוכר, שאתה לא אמור למכור את אחוזתך, ושזה יהיה חלוט לצמיתות, אתה אמור לעשות את זה מיד. וזה מה שהתורה אומרת, תיגל, אתה לא גואל, אין החינם אם היית אנוס כל השנה, אז זה יהיה אונס, כמו הנתיבות, כמו האגודה. אבל אם דחית והשארת את זה, אם לא יהיה לך כסף כל השנה ובסוף איזשהו אונס, אז זה יש לדון. אבל אם, אז גם אתה לא נקרא אנוס, מכיוון שהגדר שהדבר הוא שתפתה כמה שיותר מהר, וכך יהיה הגדר בתפילה, וכך יהיה הגדר בתנאים, לא בגלל אומדנות שזה מה שהוא התכוון, כי כמו שרש"י כשהוא לומד פה את הסוגיה, הוא לא מדבר מדין אומדנה, הוא מדבר מדין מה נקרא אנוס על פי דין, על פי דין, פה לא נקרא אנוס כי אין עניין לעשות את זה שנייה אחת ולא שנייה אחת אחרי. ובנזיקין הוא גם יצטרך להגיד את מה שדיברנו מקודם, שבנזיקין זה לא שמוטל לך שום חיוב, אדם לא מוטל, יכול להיות שהיום יגידו תקנה חדשה, אסור לשיר ילד באוטו, זה כבר נקרא פשיעה, ואז מעכשיו שיוצא תקנה שאסור אפילו לרגע, זה אסור, זה פלילי, אני חושב שהם עשו חוק כזה, זה פלילי לשיר ילד באוטו גם אם זה 60 שניות, ואתה מוכר את זה, חזרת, ואז אתה רואה שוטר לפני האוטו שלך, ואני אומר, מה הבעיה? זה כולה 60 שניות, ואתה באת לפני 30 שניות, וגם אם זה אמת מתועד בווידאו, אני חושב שהחוק אומר בכל זאת זה איסור, אבל בלי החוק הזה, יגיד החתם סופר, יגיד הנתיבות, שזה לא נקרא שפשעת, לא היה שום פשיעה, אם אחרי זה חלילה תשכח, אז אדם יאנוס וזה לא יקרא המעשה, וזה לא דומה למצוות שמוטלות על האדם, שבעצם היסוד הוא לפי החתם סופר על פי דין, לעשות את זה מיד. יש לך אפשרות להמר שאולי תצליח לעשות את זה אחרי זה, אם תדחה שעה, לא נורא, אבל אונס ביום האחרון, על פי דין, זה לא נקרא אונס, לא בתנאים ולא בכל התורה כולה, אלא אם כן, אין שום סיבה להקדים. נגיד בתפילה למשל, אם יגידו שעל פי דין עדיף להתפלל מנחת בפלג המנחה, אז אי אפשר לבעלה בטענות שלא התפללתי מוקדם. אבל אם פלג המנחה במעלה, שעל פי דין זה הזמן שלך להתפלל, ורק אתה דוחה, אז אונס כזה על פי דין לא יקרא אונס. אז נמצאנו למידים ג' שיטות בהלכות אונס ביום האחרון, הקצות, שזו השיטה הפשוטה בש"ס, שאונס ביום האחרון זה אונס, ומה שבתי ערי חומה, שם זה לא מדין אונס, שם זה אתה חייב לפתות, ומה שלא פתית באונס זה לא יקרא שכן פתית. והנתיבות שמחלק בין תנאים, ששם זה אומדנות, ששם אומר אדם רוצה להיקרא אנוס בכל מצב, אז אונס ביום האחרון זה כן יהיה אנוס בזה, אבל באופן כללי הוא חולק מספרה לקצות, והוא אומר אונס ביום האחרון זה פשיעה, מכיוון שלמה דחית,
והחתם סופר שהוא ממש כמו הנתיבות, רק אומר גם בתנאים, על פי דין הדבר הזה לא נקרא אונס, כי כל הזמנים שווים, מה שאין כן מצוות, שהמצווה הייתה לעשות את זה בשנייה האחרונה, וכל השאר הזמן זה הזדמנות שנייה, זה כמו ממש כמו שפת הרמב"ם בהלכות מילה.